המגילה ממשיכה ומתארת בעוד רגע את אסתר. אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. שואל הגר"א, כמה פעמים אתה יכול לכתוב הוגלה, הוגלתה, אשר הוגלה? למה כל כך הרבה פעמים? שלוש פעמים פסוק אחד, ודאי זה לא במקרה. אומר הגאון מווילנה, זה להודיע חיבת ארץ ישראל על מרדכי. הוא גלה שלוש פעמים. כל פעם הוא חוזר לארץ ישראל ומוציאים אותו משם. כמה חביבה עליו ארץ ישראל. מרדכי נלקח אל שושן, אבל ליבו מלא געגועים לארץ הקודש. והיא אומן את הדסה. היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם. והנערה יפה תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואימה לקחה מרדכי לו לבת. כולם מכירים את המדרש, לקחה לו לבת, לקח זה לשון ניקוחין, כי ייקח איש אישה לבת, הכוונה לבית. ביתו זו אשתו. אז אם ביתו זו אשתו, אז בעצם הוא מגדל אותה. מרגע שהיא נולדת, אומרים חזל, אין לה אב ואם, ברגע שנתעברה אימה, באותו רגע מת אביה. ברגע שילדה אימה, מתה אימה. והיא נזרקת לתוך המציאות בלי אבא, בלי אימא. מרדכי זה שעשה צדקה. איש יהודי שראוי לגאול את ישראל, אומר המדרש שעשה צדקה. שהכניס יתומה לתוך ביתו. מגילת רות, עליה נאמר תחילתה חסד וסופה חסד. מגילת רות היא כל כולה חסד. מגילת רות היא כל כולה חסד, כי היא מספרת על בועז שמכניס את רות לתוך ביתו, ומסתיימת, מסתיימת בזה שנולד לילד, ומשם התורה ניתנת, מגילת רות. אצלנו מגילת אסתר היא חסד, אבל חסד מגולגל מתחת לרדאר. מגילת אסתר היא כל כולה חסד, חסד מתחת לפני השטח, חסד שלא יודעים עליו. מרדכי מגדל אותה, היא יתומה, הוא לוקח אותה תחת חסותו. בהמשך אסתר, תיקח את עם ישראל תחת חסותה. הכל פה מלא חסד, נסתר מן העין, מגולגל, לשון מגילה. אומר המדרש, עם ישראל מסתכלים לשמיים, מגלגלים את העיניים ואומרים, יתומים היינו. אין, הקדוש ברוך הוא עזב אותנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אצמיח לכם גואל כזה שהוא בעצמו יתום. בנוהג שבעולם, אדם יתום זה אדם שספק אם ישרוד, ואם הוא כבר ישרוד, הוא לא יהיה אחד מהנותנים, אחד מהמיטיבים, כי הוא אין לו משל עצמו. כך אומר המדרש, הרי לא היה לו אבא, לא היה לו אמא, איזה גורל אכזר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוכיח לכם שיש לכם אבא ואמא. מה שאתם אמרתם שאתם יתומים ואין לכם אבא ואמא, זה לא נכון. יבוא יתום שאין לו משל עצמו כביכול שום דבר, והוא יראה כמה שהוא יכול לתת לכולם, כי היה לו אבא ואמא. אני אבי יתומים ודיין אלמנות. אני גידלתי את אסתר עד כדי כך שיהיה לה כוח לבוא ולגאול אתכם, לתת את הכל, למסור את הכל. אמרתם יתום אין לו אבא ואמא, זה לא נכון, לא במציאות שלי, אני עוטף את היתומים, אין יתום ממני. ולכן אסתר מתנהגת הפוך מיתום קונבנציונלי. אסתר היא תהיה מוכנה לתת את הכל, אפילו את העולם הבא שלה. כאשר עבדתי, עבדתי. וגם אתם כאלה, גם אתם לא יתומים כמו שאסתר לא יתומה. ואסתר שגדלה בבית של מרדכי, מרדכי כך כתוב, הוא אומן את הדסה. הדסה היא אסתר. הוא אומן אותה והיא גדלה בתוך מציאות של טהרה עצומה, בת תלמיד חכם.